פרק מ"ג. והרעב כבד בארץ, ויהי כאשר כילו לאכול את השבר אשר הביאו ממצרים, ויאמר עליהם אביהם, שובו שברו לנו מעט אוכל. ויאמר אליו יהודה לאמור, העד העיד בנו האיש לאמור, לא תראו פני בלתי אחיכם איתכם. אם ישך משלח את אחינו איתנו, נרדה ונשברה לך אוכל. ואם אינך משלח, לא נרד, כי האיש אמר אלינו, לא תראו פני בלתי אחיכם איתכם. ויאמר ישראל, למה הרעותם לי להגיד לאיש העוד לכם אח? ויאמרו שאול שאל האיש, לנו ולמולדתנו לאמור, העוד אביכם חי, היש לכם אח, ונגד לו על פי הדברים האלה, הידוע נדע, כי יאמר, הורידו את אחיכם. ויאמר יהודה אל ישראל אביו, שילחה הנער איתי, ונקומה ונלכה, ונחיה ולא נמות, גם אנחנו, גם אתה, גם טפנו. אנוכי הערבנו, מידי תבקשנו, אם לא הביא אותיו אליך, והצגתיו לפניך, וחטאתי לך כל הימים. כי לולא התמהמהנו, כי עתה שבנו זה פעמיים. ויאמר עליהם ישראל אביהם, אם כן אפוא זאת עשו, קחו מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נחות ולוט, בוטנים ושקדים. וכסף משנה קחו בידיכם, ואת הכסף הממושב בפי אמתחותיכם תשיבו בידכם, אולי משגהו. ואת אחיכם קחו וקומו, שובו אל האיש. ואל שדי ייתן לכם רחמים לפני האיש, ושילח לכם את אחיכם אחר ואת בנימין, ואני כאשר שכלתי שכלתי. ויקחו האנשים את המנחה הזאת, ומשנה כסף לקחו בידם, ואת בנימין, ויקומו וירדו מצרים. ויעמדו לפני יוסף, וירא יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, הבא את האנשים הביתה, ותבוח טבח, והכן, כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. ויעש האיש כאשר אמר יוסף, ויבא האיש את האנשים ביתה יוסף. ויראו האנשים כי הובאו בית יוסף, ויאמרו, על דבר הכסף השב באמתחותינו בתחילה, אנחנו מובאים להתגולל עלינו ולהתנפל עלינו, ולקחת אותנו לעבדים ואת חמורנו. ויגשו אל האיש אשר על בית יוסף, וידברו אליו פתח הבית, ויאמרו, בי אדוני, ירדנו בתחילה לשבור אוכל. ויהי כי באנו אל המלון, ונפתחה את אמתחותינו, והנה כסף איש בפי אמתחתו, כספנו במשקלו, ונשב אותו בידינו. וכסף אחר הורדנו וידינו לשבור אוכל, לא ידענו מי שם כספנו באמתחותינו. ויאמר שלום לכם, אל תיראו. אלוהיכם ואלוהי אביכם נתן לכם מטמון באמתחותיכם. כספכם בא אלי, ויוצא עליהם את שמעון. ויבא האיש את האנשים ביתה יוסף, וייתן מים וירחצו רגליהם, וייתן מספו לחמוריהם.
ויכינו את המנחה עד בו יוסף בצהריים, כי שמעו כי שם יאכלו לחם. ויבוא יוסף הביתה, ויביאו לו את המנחה אשר בידם הביתה, וישתחוו לו ארצה. וישאל להם לשלום, ויאמר, השלום אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי? ויאמרו, שלום לעבדך לאבינו, עודנו חי. ויקדו וישתחוו. ויישא עיניו וירא את בנימין אחיו בן אמו, ויאמר, הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אלי? ויאמר, אלוהים יחנך בני. וימהר יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות, ויבוא החדרה, ויבק שמה. וירחץ פניו ויצא, ויתאפק, ויאמר, שימו לחם. וישימו לו לבדו, ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם, כי לא יוכלון המצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבה היא למצרים. וישבו לפניו הבכור כבכורתו, והצעיר כצעירתו, ויתמהו האנשים איש אל רעהו. ויישא מסעות מאת פניו עליהם, ותרב מסעת בנימין ממסעות כולם 5 ידות, וישתו וישכרו